נכון, נכון, אינון, ערב טוב. אנחנו כאן בשכונת הבוחרים בירושלים, בית כנסת תרבלים. ולמה אנחנו כאן? כי בית המשפט החליט שצריך לפנות בית כנסת אחרי 84 שנה. איזה תקופה אנחנו נמצאים? 9 ימים, כל התקופה הזאת. ובית הכנסת, ובית המשפט, מצידו מה מעניין אותו? בואו נפנה בית כנסת, אנחנו כאן נדבר ונגלה דברים חדשים, מדוע אי אפשר לפנות את בית הכנסת הזה. אנחנו נפתיע היום גם את מתפלל לבית הכנסת, אני מניח שזה יעזור אל העניין הזה, כי כאן מסביב כל מי שאנחנו מדברים אליו לא מעוניין בפינוי בית הכנסת הזה. אני חושב שאולי גם היזם או מי שקנה כאן לא אוהב לפנות, אבל יש כאלה שאוהבים עסקים, מעדיפים הרב דרור בעניין הזה. העסק הכי חשוב זה הרוח שלנו. בית כנסת אסור להחריב. שלא יהיה להם עסקים עם הקדוש ברוך הוא, צריך בדיוק. לומר. בדיוק. כן. בית כנסת זה דבר שהוא נותן כוח לכל הבניין שלנו. מעולם לא החריבו בתי כנסת, רק האויבים שלנו החריבו בתי כנסת, בגוש קטיף החריבו בית כנסת. בירושלים, עיר הקודש, זה לא עולה על הדעת שיעשו כזה דבר. כן, לא עולה על הדעת בכלל, נועם סלע, גם אתה איתנו כאן. אנחנו נתעסק בעוד כמה עניינים כאן, אנחנו נדבר גם עם אנשי בית הכנסת, אנשים, 84 שנה שבית הכנסת הזה קיים כן, כאן. אנחנו רק רואים גם את האותנטיות של השכונה. רק מהאימצות פה, רק מסיבוב קצר פה ממש, כניסה לבית כנסת, בתוך הבית כנסת אפשר לראות את ההיסטוריה שלו, להריח את ה... יש פה הרבה זיכרונות של הרבה אנשים והרבה שמחות, ובטח גם הרבה דברים עברו פה על הבית כנסת הזה. ומקצת היכרותי את התחום, בדרך כלל שיזם, אם הוא קונה שטח ורוצה לבנות משהו, רוצה זה, הוא צריך לתת בית כנסת חלופי בכל מקרה. זה חייב... זה משהו שעלה כאן. זה משהו שחייב להאמר. אבל אנחנו נשמע אחר כך גם את המתפללים כאן. הציעו להם בית כנסת כזה, מין, אני לא יודע לקרוא לזה מרטפון או לא, בלי חלונות. זה משהו חדש. אין חלון, אז העניין הזה התפוצץ. זה צריך להיות לכל הפחות כמו המצב הנוכחי, ובדרך כלל משדרגים, בטח לא יורדים למטה. מעלים בקודש ואין מורידים. תראה, זה בית כנסת מיוחד, אני היום לבשתי בגדי מלכות, כי בבית הכנסת הזה התפלל הרב ברזני, ששני בניו מתו על קידוש השם, המפורסם שבהם הוא משה ברזני, שהתפוצץ רימון בן לבבות. עם ריבון, יחד עם חברו, מאיר פיינשטיין, שניהם מתו על קידוש השם. רק להיכנס פנימה ולראות את הכיתובית הזאת, היא משה ברזני, זה צמרמורת, ובית כנסת כזה צריך לקבל שימור של מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה לבוא ולומר, יש לנו פה אינטרס להנציח גיבור לאומי, גיבור אמיתי, שהוא היה בן הראשוני שבנה את חומת ירושלים המחודשת. תראה, בוא, אז אנחנו בתקופה האחרונה... שוברים הרבה דברים והורסים הרבה דברים בחברה הישראלית. אנחנו, נאמר עם ישראל, קוראים פה המון דברים. אנחנו ראינו אתמול את ההפגנה של האנרכיסטים והמצג, אותה אחת שעלתה, אני לא רוצה פה ליד בית כנסת כמובן להזכיר דברים שלא ראויים, אבל גם השיח, רמת השיח על ראש הממשלה, ההפגנות, הזלזול בהחלטות ממשלה, נבחרי ציבור שיוצאים נגד הוראות ממשלה, משטרה שעושה או לא עושה את עבודתה, איומים על משפחת ראש הממשלה, כל הדברים האלה שקשורים בממשלה ולא קשורים, גם ברמת החברה הישראלית, יש פה, מרגיש שדברים פה ממש, האדמה רועדת. וכשאתה נמצא פה, אתה בטח מרגיש, אתה אומר, אם יהודי יכול לבוא ולהרוס בכנסת שוב פעם, ולא להביא בית כנסת חלופי, שהוא לכל הפחות משודרג ממה שיש פה, אז אנחנו באמת נמצאים בתקופה, ואנחנו בין המצרים. האמת שאי אפשר לשדרג את מה שיש כאן. אין. זה האותנטיות. המקוריות, הקדושה. אי אפשר לשדרג את זה בכלל. זה צריך לשמור על זה ולפאר את זה. אבל בואו רגע, אנחנו הזכרת שאנחנו ליד בית הכנסת, ואנחנו לא בתוך בית הכנסת. אנחנו בכוונה כאן במרפסת הזאת, כי ענייני חול לא רציתי לדבר עליהם בתוך בית הכנסת. אחר כך אנחנו נמשיך עם העניין הזה שבית הכנסת. נראה גם איזה כתבה בעניין. נדבר גם כאן עם סגן ראש העיר, שיביא לנו דבר חדש מעניין, ארי קינג כאן בעניין הזה, שאולי יפתור את הפלונטר הזה, בשביל זה אנחנו כאן, זה שווה את הכל, הדברים האלה כדי להיות כאן. אני רוצה לפני זה הרב, הרב הזכיר את המדינה צריכה לעשות, המדינה לא עושה, כל הדברים האלה. המדינה היום גם, היום, פגעה בערכי המשפחה. ובואו אני אעשה סדר, אני רוצה באמת שיבינו, כל מה שקרוי טיפולי אמרה, ההגדרה לא נכונה. זו הגדרה של השמאל, כדי להכניס את כולם לתוך העניין הזה, ולהגיד, כי טיפולי המרה, כפי שהיו פעם נהוגים, אף אחד לא באדם,
כולם נגד הטיפולים האלה, זה לא, הסיפור שלנו כאן הוא סיפור מאוד פשוט. נקרא לזה שיחות סיוע. זה אולי ההגדרה הנכונה, שיחות סיוע. אני אסביר דוגמה, אני חייב להסביר את זה לצופים של הילה היום, איזה ויכוח עם נהג מונית, ופתאום ירד לו הסימון, הוא אומר, לא ידעתי שזה ככה. זה לא הטיפול, אף אחד לא מתערב כירורגית אצל אף אחד, לא מעוניין, גם אף אחד לא פונה לאף אחד. העניין הוא שהיא מבוגר, או נער, וסליחה שאני אומר את זה, בגלל זה אנחנו רצינו שבתוך בית הכנסת אלא בחוץ, עבר פגיעה מינית. כן. בשלב מסוים בחיים, גיל 16, 15, לא משנה, זה אפילו לא משנה הגיל, גיל צעיר יותר, והוא החליט, והוא פתאום לא מתקרב, לא מוכן להתקרב לנשים למשל, ורוצה שמישהו יעזור לו פסיכולוגית עם העניין הזה. באה היום מדינת ישראל, ואומרת לו, לא, אתה לא יכול לפנות מעצמך לפסיכולוג, ולדבר איתו ולספר לו את העניין הזה, ותישאר ככה. זו אותה מדינה. זו אותה מדינה. שמאשרת מכספי המדינה, גם בתוך המערכת הכללית וגם בתוך צה"ל, להפוך גבר לאישה על ידי התערבות גופנית. כן, שינוי מין. אבל אם בן אדם רוצה ייעוץ פסיכולוגי, מעשי, מה לעשות ברגע הזה שהוא מבולבל בחייו, זה לא. גופנית לפגוע, כן, לשוחח עם הנפש, לא. בדיוק ככה. וסליחה על ההקדמה ארוכה. בדיוק ככה, כמו שאתה אומר, זה יום עצוב. זה באמת, החוק הוא לא הסיפור. הסיפור הוא בעצם הטרור של ארגוני הלהט"ב, של הקרן החדשה, שבעצם הצליחו לגרום לחברי הכנסת להרים דגל לבן, ובמסווה של כביכול מלחמה בטיפולי המרה, כמו שאמרת שכולנו מתנגדים אליהם, טיפולים אלימים, אי אפשר יהיה לבחור צעיר ללכת לפסיכולוג, לקבל סיוע נפשי. הוא לא רוצה, רוב האנשים, אנחנו מכירים בחורים כאלה, מכירים בנות כאלה, הם רוצים כולם להקים בית, אבא ואמא וילדים. ובעצם החוק הזה, הטרור הזה, סוגר את הדלת בפני פסיכולוגים, בפני בני נוער, והוא מכניס אותם למעגל מאוד מאוד קשה של אובדנות. האבסורד פה זה שהליברלים של השמאל, הם בשם החופש, לוקחים את חופש הבחירה מבני אדם. בחור או בחורה רוצה לבחור, להתמודד עם הנטייה, יש לכל אחד נטיות, יש אנשים שיש שם נטיות פדופיליות. או אין הבעיה, בגלל מה שבן אדם עבר, ברמה אישית, זה לא חייב. לא, אז יותר מזה אני אגיד לך, זה מילה לא פופולרית להגיד אותה היום, אבל זה הכל חרטה. זה הכל חרטה. לצערי זה מאוד פופולרי. למה זה חרטה? כי החוק הזה הוא נטו כותרת, והוא חלק, כמו שהרב אמר, מאיזה מסע דה-לגיטימציה לבית היהודי, לגרעין המשפחתי הטבעי, וזה כל הסיפור. כי אף מדינה ואף משטרה לא יכולה לאכוף, אין לה כלים, כמי שעבד במשרד לביטחון פנים, לבוא ולראות איזה ילד התקשר למאיזה פסיכולוג ופנה עליו, על איזה סוג של טיפול, הרי זה הזוי. וכל הסיפור שהתקשורת ממסגרת את הסיפור הזה, כאילו מישהו בא ולוקח בכוח נער הזוק או נערה הזוקה ומשנה לה את הנטיות בצורה כזאת, זה הכל שטוי, זה הכל חרטה, זה הכל שקר שהתקשורת מוכרת במסגור. ואני צר לי גם שהארגונים שבאמת בעד רוצים לסייע לאותם אנשים שיש להם נטיות כאלה ואחרות, הם לא מסייעים, הם הורסים להם. אני אגיד לך מה צריך להיות לך צער, נועם. אתה איש ליכוד, אתה חבר ליכוד. נכון. ולך צריך להיות צער ש13 מחברי הליכוד, קודם כל אוחנה שהלך נגד כולם, וגם הוא, אתה יודע, כל הזמן הליכוד אומר, כחול לבן הפר את ההסכמים, בתוך הקואליציה, נכון. אוחנה הפר את ההסכם. נכון. היה יכול למנע, היה יכול זה, אני אומר שוב, אין פה עניין של אוחנה ברמה האישית, נכון. הדברים שלו, זכותו לעשות מה שהוא רוצה, זה לא ברמה האישית, בכלל פה לא מדובר, החוק הזה זה קומבינה פוליטית של ארגוני שמאל, כן, שכחול לבן זרמו איתם יופי, גם הקשקוש הזה שאמר גנץ, זה נולד בחטא, מה נולד? מה נולד פה? מה נולד פה? אם בן אדם רוצה לפנות לפסיכולוג, כותבת לנו כאן לוי, אף אחד לא יכול לסור על אף אחד, נכון? לפנות לעזרה פסיכולוגית, נכון? אז כן, אוסרים. הקורבנות... אבל מי אוסר? כותרת. הליכוד! אז אני... רגע, זה תרגיל מספר 2 של ראש הממשלה בנימין נתניהו, בוא נאמר את האמת, אתם יודעים שאני מועדיו של ראש הממשלה, בוא נשים את הדברים על השולחן, כי אם ראש הממשלה היה אומר היום,
חבר'ה, משמעת קואליציונית, אנחנו לא יכולים להגיד שכחול לצערי, לבן הולכים נגד ואנחנו לא מצביעים, כולם באים. בועז, לצערי, ואני אומר... כמו התרגיל הזה עם סמוטריץ' פעם שנייה, אותו דבר. אז אני אגיד את זה ביושר, אני שמח שאני חלק ממפלגה דמוקרטית, שמותר גם להביע בביקורת, ואנחנו לא חברים... אז תביעו ביקורת על עצמכם, כן? אז אני מביע ביקורת על אותם חברי ליכוד שנכנעו ללחץ תקשורתי, ופחדו להיות תחת העמודה של האלה שהתנגדו לאיזה חוק שבעיניי הוא חרטה, שבעיניי הוא לא אכיף בכלל, הוא לא ישים, אבל הוא בא לייצג איזה כותרת ליברלית לא ברת קיימה. זה חייב להיאמר הדבר הזה. ולצערי באמת אותם חברי כנסת שנעדרו, הם בעיקר רצו להיות בסדר בתקשורת. רק עוד שתי מילים. קודם כל, מאיה שקט כותבת, בועז, תיאור מדויק, מחריד, עצוב, כל הסיפור הזה שדיברנו עליו. אליידרי כותב, החוק עבר רק בגלל אוחנה, לא רק בגללו. יבגני כותב, החוק לא יעבור, זה קשקוש. אני לא יודע יעבור או לא, עצם האמירה, אבל אני חייב עוד מילה. עוד מילה. עצבו רגע ליכוד. אמרנו את תעתנו על הליכוד. יש את ימינה, כן? הציונות, הם מייצגי הציונות הדתית. בנט ושקד, בפאול הקודם הוא אמר, זה יתפלק לו, הוא בטעות לחץ. כן. פעם אחרת הוא כבר לא הגיע, וגם עכשיו הוא ושקד הבריזו. כי למה? למה? כי הם לא ציונות דתית. הציונות הדתית מעיינת להם את הסבתא. צריך לומר את האמת, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת. ואני רוצה לספר לכם עוד משהו, צופנו היקרים. היום נפתלי בנט היה אמור להתראיין בערוץ 20. קבע רעיון. פתאום הוא החליט שלא להגיע. ולמה הוא החליט שלא להגיע? כדי שלא נשאל אותו למה לא באת ולא הצבעת. לא מתאים לו שישמעו את זה מימין. שזה תמיד מצחיק. במקום זה, באותה השעה שלא הסתדר לו, הוא היה בערוץ אחר. נפתלי בנט, אתה פחדן. אתה פחדן, פחדן, שלא מייצג את הציונות הדתית. וזו הסיבה הפשוטה. מדוע לא עברתם את אחוז החסימה? הם לא מצביעים לכם פשוט... כי עובדים עליהם פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זו התשובה, צריך לומר את האמת, אתם ימין, זה בסדר, אבל אתם לא ציונות דתית, לא מתקרבים, אתם פועלים נגד הציונות הדתית. צריך לומר את האמת, אתם פועלים כל הזמן נגד הציונות הדתית. הרחבה לרפורמים, זה אתה בנט, זה הבית היהודי עוד היה, זה אפילו לא היה ימינה, זה הבית היהודי ישירות, הציונות הדתית. עבודות בשבת שנעשות לא אמרתם מילה, זה אתם. כל החוקים האלה, אתם פונדקאות וכל העניינים הזה גם היום, זה הכל, אתם, זה נגד, נגד הציונות הדתית. ואתם גם תקשורתית פועלים גם נגד התקשורת הימנית. אנחנו נצא, חברים, להפסקה קלה. אחריה אנחנו נפנה גם לכתבה מעניינת וצבעונית מאוד מכאן, מבית הכנסת. נהיה כאן גם עם האנשים ועוד נושאים ככל שיאפשר לנו הזמן. מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, בית כנסת ארבלים בשכונת הבוחרים בירושלים, מקום מהמם, מדהים. אנחנו כאן עם גם עם המתפללים, בית הכנסת הזה 84 שנה שרוצים להרוס אותו, אנחנו כאן נלחמים יחד עם המתפללים, ואני מניח שעם כל עם ישראל לפי התגובות שראינו כאן. דיברנו קודם על נושא בנט, יבגני כותב, בנט ושקד ברחו בהצבעה על הקציונות דתית, בנט ושקד מתחזים, כותבת סיגלית קטן, מה עוד? פחדן, כותבים, כולם שותקים, כותבת שוש, ועוד תגובות כאלה, מאוכזב מאוד, מבנט ושקד, כותב רותם הראל, ועוד תגובות בעיקר על הנושא הזה של ימינה, ורק מיכל וקנין, אני אוסיף גם את התגובה שלה, שאומרת, הוא התראיין אצל אמנון לוי, כאן היה לו יותר קל לדבר נגד הממשלה. ולא הותקל בשאלות הענייניות שקשורות לימין, תכלס, לבחירה של ה... צופים של אזרחי ישראל. חברים יקרים, אני רוצה להפנות אתכם רגע לכתבה ששידרנו היום גם כן בחדשות 20, בעניין הזה של בית הכנסת כאן שמאחורינו. אתם נכנסים פנימה לבית הכנסת, המקום נותן לכם בלב, משהו שבאמת קשה לתאר. אנחנו עומת נהיה גם עם המתפללים כאן, נעסוק בעוד נושאים, אבל בואו נראה יחדיו את הכתבה ששודרה היום על בית הכנסת בחדשות 20. הנה. ותשובה, ותפילה, וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. גזירה, כך מגדירים המתפללים בבית הכנסת ארבלים בשכונת הבוחרים בירושלים, את הכוונה להרוס את המקום הקדוש הזה, שבנו הסבים שלהם
לפני עשרות שנים. עוד ארבעה ימים, אני בן 84, הבית הכנסת הזה בן 84, אולי עוד ימים אחדים יותר. את הילדות שלנו העברנו פה, הזענו פה, בנינו במו ידינו. מה אתה אומר על זה שרוצים להרוס דבר כזה? בית כנסת, הורסים בארץ ישראל בית כנסת. זה לא אנושי, בית כנסת זה סמלי, בית כנסת זה דבר מקודש. רוצים להרוס לי אותו, על לא עוול בכפינו. בית הכנסת הארבלים, בית תפילה קטן, מראות של פעם, לעתים נדמה שהזמן עצר כאן מלכת. בנו אותו יהודים ציונים שעלו לארץ ישראל מארביל שבצפון עיראק באמצע שנות ה-30. למבנה הזה יש נשמה משל עצמו. יש פה אנשים שבית הכנסת הזה בנו בידיים שלהם, לא הביאו קבלן. החזיקו אותו במשך כל השנים, תרמו לפה כספים. זה היה הבית, זה היה הבית. פה התפללו, פה אהבו, פה הכירו. סבתא שלי, היינו מביאים אותה כל שבת לפה. היה לה פה מקום קבוע. גם כשהיא לא יכלה לבוא, היינו מביאים אותה עם כיסא גלגלים. זה היה המקום שלה. כאן היא דיברה עם אלוהים. באים לפה אנשים מהשכונה שהם חרדים, באים לפה אנשי כיפות סרוגות, באים לפה אנשים מאמינים יותר, מאמינים פחות, חסידים וחרדים וליטאים, וכל מי שמרגיש פה בנוח בא לפה. זה בית כנסת שמקבל את כולם. זה דבר מאוד נדיר בארץ שלנו עכשיו. יש אנשים נוספים שרואים את העוצמה הרוחנית שיש במקום הזה, ואני חושב שזה מה שאנחנו רוצים לשדר כלפי חוץ. חברים, יש פה משהו אחר. מכל הארץ באים לפה לחגוג, ולעשות סליחות ביחד, וקריאת מגילה באים מכל הארץ. תנו לנו להישאר כאן, להמשיך שהקהילה תבוא לכאן, שיתפללו כאן, שיהיה, זה מקום של קהילה, זה לא סתם. אם היו עושים את זה באירופה, היו אומרים אנטישמים, לא? אל תגרור אותי לזה, אני לא יודעת. שאלה. אולי גם פה אפשר להגיד, זה סוג של אנטישמים. השטח שעליו נבנה בית הכנסת היה שייך לבני משפחת זבורוב. הם אפשרו לעולים הארבלים לבנות עליו את בית התפילה. אחד היורשים של הקרקע החליט למכור ליזם ירושלמי את המתחם הזה, והוא החליט להרוס את בית הכנסת ולבנות עליו בניין גבוה למגורים. כבר 15 שנה מתנהל משפט, ואנחנו עומדים בתמיהה מול הפסיקות. כן, יש צו פינוי והריסה. הסוגיה הגיעה לפתחו של בית המשפט העליון, והיום ראש חודש אב נכנס לתוקף צו הפינוי של המקום. בתשעה באב. זה היום האחרון לפינוי. אין לי הסבר טוב. זה המקום הכי חשוב לנו בעולם, ואת זה לא ייקחו לנו, לא יעזור לאף אחד. רס בן עינו, את זה לא ייקחו לנו. קדוש ברוך הוא איתנו, אל תיראום. יש לך פה דברים שאתה לא רואה בכל מיני מקומות. יש לך פה כיסא של אליהו הנביא. זה כיסא שנבנה בשנת 1936, כתוב עליו תרצב. לפני שבועיים עשינו פה ברית לבן שלי. כל הילדים שלי נימולו פה במקום הזה. גם הוא. גם אני. וגם אבא שלו. בארון הקודש ספרי תורה עתיקים, לחלק מהם סיפור מיוחד. בהיכל הזה אתה תראה ספרי תורה שהגיעו הנה באייר תשח"ח, כאשר העיר העתיקה של ירושלים נפלה. בידי הליגיון הירדני העבירו פה את ספרי התורה שהיו בבית הכנסת בעיר העתיקה בירושלים. כאשר שוחררו השבויים מן השבי הירדני, החזירו את ספר התורה הזה הנה. הקדישו את הספר תורה הזה, קהילה קדושה, עדת הקורדים, בעיר העתיקה, פה עיר הקודש ירושלים, תיבדה ותיכונן במהרה בימינו אמן. זה ספר תורה שכתב חכם אברהם ברזני, האבא של הרוג מלכות. הרב אברהם ברזני, ממייסדי המקום, נראה כאן בצילום עם ראש הממשלה לשעבר מנחם בגין, הוא אביו של משה ברזני, איש הלכי, הרוג מלכות מעולי הגרדום. הסבא שלי החליט לעלות לארץ בגיל 17. הוא הגיע לבגדד, שם הוא עצר קצת, למד אצל חכם יהודה פתאי הזצ"ל, הוא היה תלמיד מובהק. שם הוא הקים משפחה, ואחרי שהיו לו 5 ילדים, הוא החליט שלמרות שהפרנסה מגיעה, זה מעשה שטן והוא בדרך לארץ ישראל. בתרצ"ד ד' 1934, תכף אחרי פסח, הם יצאו מבגדד דרך דמשק, טבריה, ישר לירושלים. שני בנים מהמשפחה, משה זיכרונו לברכה, שהוא נהרג פה בכלא המרכזי בירושלים כחבר לחי, משה ברזני עולה גרדום. משה ומאיר פיינשטיין, הם פוצצו את עצמם בתא נידונים למוות.
לפני שהבריטים שלחו בהם את ידם. והיום באים אנשים ומזלזלים בכל הערך שהמקום הזה מייצג. תראה איזה מקום בנו לנו פה. אין חצר כזאת בירושלים. אין דבר כזה. נכון, זה מת ליפול. נכון, זה מתקלף. אבל אתה יודע שעל העץ רימון הזה כתב אלי אמיר פסקה שלמה בספר שלו, כי הוא חשב שזה מיוחד. תנו לייחודיות, תנו סבלנות. תשאירו את בית הכנסת. הם באו לכאן עם הילדים למקום הקסום שבו גדלו, נושאים זיכרונות וחוויות ילדות. נאבקים לשמור על מורשת אבות. מה אתם אומרים על זה שהורסים את הבית כנסת של הסבא שלכם, סבא רבא? זה באמת לא נתפס. זה נורא. זה קשה, זה קשה, זה נוראי. אני, בעזרת השם, רוצה שהילד שלי, שהברית שלו והבר מצווה שלו יתקיימו פה, ולהמשיך את המורשת של סבא שלי, של סבא רבא שלי, של כל המורשת פה, בעזרת השם. יש כאן משהו שאי אפשר להרוס את הדבר הזה, אי אפשר. אנחנו, מאז שאני זוכר את עצמי, אנחנו כאילו באים לפה, אני יושב ליד סבא שלי שם. זה... כן, הבר מצווה שלי הייתה פה, הבר מצווה של אח שלי הייתה פה, הברית שלנו הייתה פה, זה... כאילו זה באמת חייב להישאר. אז שוב, הסיפור הוא כסף, שיקולים של אנשים רודפי ממון שמתעלמים מערכים קדושים. הכל לצערי נמדד בכסף. מתחיל בכסף, נגמר בכסף. יש גבול עד לאן, לפעמים צריך לעצור שנייה ולהסתכל רגע מעבר לעוד כמה לירות, עוד כמה שקלים, וצריך להסתכל על הדברים האלה קצת טיפונת. אנשים פה באמת נתנו את החיים, נתנו פה, עשו כל הכל, גילו ילדים, עשו בריתות, עשו ברית וחתונות, ולכן צריך לפעמים לעצור ולהגיד רגע, בואו שנייה נחכה ונראה אם אולי אפשר להסתכל קצת אמוציות, קצת רגשות, ולא רק אל כסף וחוזה כזה או חוזה אחר או בית משפט כזה אחר. קהילה מקסימה, ארבלים, אנשים טובים, מנסים לשמור על אופטימיות למרות הכל. אנחנו רק נעלה ונתעצם, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. אתה רוצה לעקור אותנו, אנחנו נוסיף עוד תורה. ראיתם, חברים יקרים, הכתבה הזאת מדברת בעד עצמה, תמונות קשות. באמת מרגש מצד אחד לראות את הקהילה, את בית הכנסת כאן, שכונות הבוחרים, ארבלים כאן בירושלים. מרגש לראות את הדברים, ראיתם את בית הכנסת, את האנשים, 84 שנה, שמנסים למחוק ככה ברגע, בגלל ביזנס. ואני רואה גם את התגובות שלכם כאן לפני שאני אציג את האנשים שאיתי. אילנה בן ארוש כותבת, אין שופטים בירושלים, לא ניתן להרוס בארץ ישראל, בארץ הקודש, בית כנסת. ג'קי כותבת, אם זה היה מסגד, היינו רואים בלגן גדול ותמיכה מכל הגופים, אף אחד לא היה מעז בכלל לקנות, או לבוא לקנות מקום של 150 מסגדים הולבנו רק בשומרון, על ידי ממשלת ישראל, בלתי חוקים, הולבנו כדי שיהיה כל ברישום בסדר, שאף אחד לא יעשה שום דבר. בושה וחרפה, גדעון שבתאי כותב, ליהדות שרוצים להחריב בית כנסת בירושלים, בכלל לשנות ולגעת כאן את הכל, ועוד באמת תגובות לא מעטות בעניין הזה. אריה פנחסי מתפלל, ערב טוב. ערב טוב. אני יכול לומר לך כבר שיש התפתחויות, אנחנו כבר גם כאן נספר, שאני מאמין שבעקבות ההתערבות כאן שלנו של ערוץ 20, חדשות 20 וגם התוכנית כאן, אני מאמין שהנושא הזה יבוא על פתרונו, אבל עוד חזון למועד, בואו כבר אנחנו נספר גם את הדברים החדשים, אבל קודם כל, אתה מתפלל כאן קבוע עם החברים שלך, בית כנסת שהוא עם מתפללים קבועים, עברו כאן לא מעט אנשים, בנים של, נכדים של, והיסטוריה מפוארת כזאת רוצים למחוק ברגע אחד. נורא והיום, נורא והיום. אם דבר כזה היה נעשה בחול, כל מישהו יהודי בעולם היה מתקומם. ודווקא פה, בירושלים, עושים דברים כאלה. אתה אומר, אם זה היה קורה בחול, השמירה על בתי הכנסת של היהודים על ידי הגויים בחול היא לתפארת. יותר טובה מאשר פה, בוודאי. בוודאי. זה מקום שהקימו אותו הורינו לפני 84 שנים. בנו אותו במו ידיהם, בזעתם ובחספם. והיום צאצאיהם מכרו את המקום ליזם נדלן, ואותו מעניין רק כסף.
כנראה. הוא הציע לכם לבנות, שהוא יקים בית כנסת פה ליד. הוא הציע לנו מבנה, להזיז את בית הכנסת מהפינה הזאת שהוא נמצא בה במגרש, לפינה האלכסונית. הסכמנו. אני אראה לכם תוכנית ונדבר. הוא יראה לנו דף נייר שהתיימר להיות תוכנית, ואנחנו רואים שאנחנו יורדים קומה למטה, כאילו מרתף, ואני מסתכל ואני אומר לו, ואיפה החלונות? הוא אומר, אין, בתקרה. ואני אומר לו, איך נפתח? הוא אומר לי, שלט. ואני אומר לו, ומה יהיה בשבת? אז הוא אומר לי, אני אביא לך מוט, 4 מטר. אז אספתי את האנשים, ואמרו לי, לא מקבלים את זה. נתתי לו את התשובה הזאת. הוא בא אחרי זה אליי בהצעה נוספת, שהוא יבנה לי אולם, יבנה לנו אולם מתחת למבנה הזה. אספתי עוד פעם את האנשים, אמרו לי, אנחנו לא רוצים מרתף מתחת למרתף. כל מה שאנחנו רוצים זה בית כנסת עם חלונות. לא יותר מזה. ועל זה, כמובן, לזה כמובן כל מה שרוצים זה בכלל לא לפנות את הבית כנסת המקורי. בוודאי. אבל אם אין כבר ונגזר. הסכמנו. האיש עקשן, האיש לא פשרן, הוא לא מוכן לשמוע, הוא לא מוכן לדבר, הוא לא... מה לעשות? זה האיש שאיתו אנחנו צריכים... ויש דיון בעניין הזה שמתנהל בבית משפט, שהולך... נכון. לכיוון שלו, צריך לומר, בעניין הזה. אבל בוא תשמע, אני רוצה לספר לך על בשורה ארי קינג, שתמיד עושה שיעורי בית, בא מוכן, הדברים האלה, אנחנו מגלים כאן שהמקום בכלל בשימור. מבנה בשימור. מבנה בשימור, יש עליו כללים שחלים עליו, כל עוד לא נעשה שום שינוי. אפילו עץ בשימור, אי אפשר לגעת בו. יש. אני יודע שבאזור שלי, בקריית אתא, יש בתים לשימור, מוזיאון בית פישר, עוד לא נוגעים במקומות האלה. מטפחים אותם, שומרים עליהם, משקיעים אפילו, לא נוגעים. כל הזמן צריך אפילו לטפל בהם כדי שישארו, עומדים על תילם כמו שצריך. והנה בית כנסת 84 שנה, שזה, אתה יודע, זה היסטוריה, זה מקום שבאמת, אם הייתי מכיר קודם ואני מכיר אותו אולי, אתה יודע, אני מסתכל על חצי הכוס המלאה, אולי בגלל הדיונים האלה, אני מכיר את בית הכנסת, זה מקום כשמי שמסייר בירושלים צריך לבוא לסייר כאן, זה מקום מרגש, להיכנס פנימה וללמוד על ההיסטוריה שלנו. ומקום לשימור, גם העירייה, אני מבין, אתה ראש העיר, אנשים בעירייה גם כן מתנגדים לכל מה שקורה כאן, בוא תן לנו משהו חדש שלא שמענו עליו. כפי שאמרת בועז, באמת אני, פנו אליי חברי הקהילה לפני כמה ימים, והפניתי אותם ליושב ראש הוועדה לשימור. ידידי וראי חבר המועצה יוחנן ויצמן, והוא נכנס לאובי הקורה, הוא הרבה יותר רציני ממני, ומעמיק בתחומים האלו, הוא מספר אחת, הייתי אומר, בעיר ובעירייה בנושאים האלו. במקביל לזה, פנינו למועצה לשימור, אתרי מורשת בישראל, וקיבלנו מסמך מסכם, ואני אקריא לך בועז ולמאזינים, קודם כל, ולצופים, סליחה, קודם כל התגלה שהמבנה הזה, בכנסת הארבלים, הוא מופיע בתוך הכרטסת לשימור של עיריית ירושלים. הווה אומר, לפני עשרות שנים כבר, אנשים מטעם העירייה סרקו את כל העיר וקבעו, יש מבנים מסוימים שאי אפשר לגוע בהם. יש רמת שימור, חמורה יותר, חמורה פחות, אבל יש שימור כלשהו. כדי לגוע בו, אז מבחינה תכנונית, כדי שזה ייכנס לתוך ועדת התכנון, צריך ולגוע פה בקיר אחד. אם אתם הסכמתם לעבור למטה, אף אחד לא שואל אתכם. אתם יכולים להסכים. זה בדיוק מה שאתם אנחנו לא נאשר לכם. צריך להביא... טוב להתפשר, זה בסדר גמור, אבל... כשכבו, לא יודעים. ולא ידענו. לא, אריה, אני מכבד את הרצון שלכם להתפשר, אבל כשבעירייה קבעו שזה נועד לשימור, זה לא כדי שלכם יהיה מקום להתפלל, אלא כי המבנה הזה הוא ייחודי. כי לא ידענו. נכון, המבנה הוא מיוחד, יש לו היסטוריה מיוחדת, יש לו סיפור מיוחד, שבעצם כל הסיפורים הקטנים, אם זה בכנסת פה בצומת הקרובה, קהילת האברכים, ואם זה אתם, כל המרקם הזה של בתי הכנסת הפך את כל בית ישראל, את כל האזור הזה, בשכונת הבוחרים, כל שכונה בפני עצמה, לסיפור הירושלמי. אתה לא יכול להוציא מהסיפור פתאום איזה פרק אחד, כי כל הסיפור מתבלבל. הסיפור הירושלמי לא ישתנה פה, ולכן אנחנו, בוא, אני יכול להרגיע אותך, יכול להגיע גם אתכם הצופים, אני לא רואה סיכוי. לכל יזם, לא משנה איך קוראים לו, ואני מוכרח לומר, אני פניתי ליזם, ביקשתי לדבר איתו, ביקשתי להיפגש איתו, והוא סרב, לא פעם ולא פעמיים. הוא מסרב לפגוש גם אותי, אני לא מתפלל פה. כן, אבל את החוק הוא יפגוש. לא את החוק, את הוועדה לשימור. זה החוק, השימור, אבל זה מעוגן בחוק. אני לא רואה בו. השימור מעוגן בחוק. חד משמעי, זה החלטה חוקית של ועדת השימור עוד לפני עשרות שנים, ואני אומר לך, בועז, מי שמכיר את מועצת עיריית ירושלים, מי שמכיר את ועדת השימור של עיריית ירושלים,
אין סיכוי שהוועדה הנוכחית ומועצת העיר תאשרנה הריסת כל בית כנסת, ובוודאי ובוודאי בית כנסת שהוא לשימור. זה מה שאני יכול לומר. זאת אומרת, אפשר זה, ואני חייב לומר לך שדיברתי גם עם עוד חברי מועצה, אפילו מהאופוזיציה. יש שם תמיכה, אפשר לומר, מלאה בעניין הזה במועצת ירושלים. הם יהיו איתכם, אנחנו לוחצים גם בעניין הזה, ואני גם התחייבתי לעצמי שכל דיון שיהיה בבית משפט, אני גם אגיע לשם. אין מצב שאנחנו מוותרים על בית כנסת בישראל. אני לא מדבר עכשיו על שימור, לא שימור, קודם כל בית כנסת. אין מצב. פה בונים בתי כנסת, מעלים בקודש ולא מורידים. פה לא מורידים. בתי כנסת לא מורידים בקדושה, זו ארץ ישראל. בשביל זה אנחנו כאן, ובטח בבירת ישראל בירושלים, לא נתפס. אתה יודע, אתה נוסע כאן ברחובות הצרים, המאמימים האלה אמרו לי, לא תתקשה למצוא חנייה. ואתה יודע, בדרך כלל שאומרים, תתקשה למצוא חנייה, אתה מתעצבן. אני שמח שאין חנייה במקומות כאלה שהם מלאים ועמוסים, בכל טוב, ואנשים ששומרים על המסורת ועל הצביון ועל ירושלים בירתנו. ואני אומר לך בהתחייבות, אנחנו לא נוותר בעניין הזה. אני מאמין שבית הכנסת הזה פה, ואני גם אקח שבת אחת, אתה תארח אותי, ואנחנו נבוא להתפלל שמחה, אחת גם ברגל. בשבת אחת, להיות איתכם כאן בבית הכנסת. ואני מבין שגם כבר בעקבות הכתבה בחדשות 20, בעקבות ההתערבות והפנייה שלנו, קיבלתם זימון להיפגש. ראש העיר, מחר אנחנו ניפגש איתו, ואנחנו ממש מתרשמים, אין לנו מילים. מכל התמיכה הגדולה שאנחנו מקבלים בעירייה בעניין הזה. אין לנו מילים, ממש בהתרגשות אני אומר את זה. כן, התמיכה הזו חבל שלא הייתה עוד קודם בבית המשפט, אבל בסדר, היא קיימת עכשיו, זה מה שחשוב. אני יודע, אני יודע שראש העיר משה ליאון מתנגד למה שקורה כאן, אתה וחבריך. שוחחתי גם עם אופיר ברקוביץ', אני חייב לומר גם הוא. כולם רוצים לשמור על המקום הזה, לא רק בגלל הנושא של השימור. קודם כל בית כנסת, אחר כך מבנה לשימור. אפשר להניח שהסיפור הזה יבוא על פתרונו מהעניין הזה, נכון? בוא, אז אני אומר לך, ומפה גם אני, את המסר ליזם במקרה הזה, וליזמים אחרים. אנחנו בעירייה תומכים ומעודדים בנייה, יזמות, כמה שיותר. אנשים רוצים לגור, הסיבה לא, יש פה ביקוש לדירות, במיוחד במקום הזה פה. אבל צריך לדעת שיש גבולות. יש קווים אדומים שאותם לא חוצים בשום מקום בעולם, ובוודאי ובוודאי קל וחומר, לא בעיר הקודש בירושלים. שום בית כנסת, מי שיודע, בקדנציה הקודמת, על כל בית כנסת זמני אנחנו נלחמנו שלא יארס. בוודאי ובוודאי בית כנסת, עם כזאת עם מורשת, עם האנשים שהתפללו פה, שלא זכיתי להכיר אותם, כשהם נפטרו לפני שאני עוד נולדתי, או שהם נהרגו, על קידוש השם שהתפללו פה, מי אנחנו בכלל? מי אנחנו בכלל שנדון בדבר הזה, לקחת פרק כל כך חשוב, בכינונה של ירושלים, ולזרוק אותו לעבדון. זה לא יקרה. זה לא יקרה. כותב כאן דוד ספרינט על שם משפחת ברזני, עולה גרדום, תתביישו לכם, כך הוא כותב. המון המון תגובות, באמת תמיכה רבה מעם שלם. על דברים כאלה גם צריכים לעשות הפגנות. על דברים כאלה צריך לעשות הפגנות. אבל הבעיה שלא ידוע להם עד שאנחנו ככה מתערבים בעניין הזה, ואנחנו בהחלט יחד איתכם נלחם למען הצדק, למען עם ישראל, ירושלים. בית הכנסת בעניין הזה, כן. בוא, אני חושב שאתה יכול, אתה יכול, במקום שלך וערוץ 20, אתם במקום שאתם יכולים לפנות רשמית, ליזם. אין פה עניין של, המתפללים פה לא מחפשים לעצמם נתח נדלני פה. הם לא מחפשים משהו לעצמם. הם מחפשים פה משהו להיסטוריה של העם שלנו ולעתיד של העם שלנו. וכל הביקוש, הבקשה פה היא לשמר את הדבר הזה, בתוך המתחם שיבנה פה, שיבנה פה מה שרוצה שיבנה. מתי תהיה החלטה ממשלתית, אולי חברי הכנסת שלנו, וזה הצעת חוק שבית כנסת לא נוגעים בישראל. מה קורה לכם שם, חברים? אני שמעתי על... אתמול הם זרמו איתי על המכתב הזה, לחתום על המכתב עם הנושא של יד בן ארי. אני לא רוצה ככה לדבר על חריגות בנייה במקום כזה מכובד כמו בית כנסת. זה לא העניין כרגע. אבל אתם שם, חברי הכנסת, אתם צופים בנו, שרים, חברי הכנסת, הם מתכתבים איתי הרי בתוכניות. מה, אולי זה הצעת חוק? אולי ממרץ? בוא נראה. אולי זה הצעת חוק? הצעת חוק. טוב, שם זה מסגד מישהו פה זורק לי. טוב, לא, אבל בואו, אנחנו פה בעניין רציני, חברים, חברי הכנסת מהימין. הנה, בנט, בואו תרש את הציונות דתית. הצעת חוק שלא נוגעים בבתי כנסת בישראל, נקודה. לא נוגעים בבתי כנסת בישראל, נקודה. לא יכול להיות שאותה ממשלה, אותה ממשלה מלבינה מסגדים בלתי חוקיים. 150 כאלה, עד לפני 4 שנים, כבר בטח יש יותר, 150 כאלה, שהם היו מיועדים להריסה עם צווים של בית משפט ביהודה ושומרון, המדינה הלבינה. זאת אומרת, אישרה אותם. לא צריך לפרק, אף אחד לא נוגע. בתי כנסת, בום, טרח, מורידים. לא עובד, חברים, חברי הכנסת שלנו.
בנפשכם. אנחנו בתקופה של חורבן, אנחנו תשעת הימים, בתקופה כזאת שבה עושים צעד לעבר עם ישראל, עושים צעד לעבר ההיסטוריה שלנו, המסורת שלנו, מה שאנחנו ומי שאנחנו. בואו נראה אם תרימו את הכפפה. הצעת חוק לא נוגעים בבתי כנסת בישראל, ואני יודע שיש כאלה, אני לא רוצה להגיד שמות, כי אני יודע שמאי גולן תלך על זה, ועוד כמה, על המכתב אגב עם אליעד בן ארי חתמו מאי גולן, מירי רגב, היו שם לא מעט מיקי זוהר, חתמו כבר היום כמה, קטי שטרית ואוסנת מרק, ועוד שוב, זה לא הנקודה עכשיו לדבר, קלנר, היה שם קארי, ועוד כמה, והם מזיזים דברים, כשהם רוצים, הם מזיזים דברים. חברים, בית כנסת לפני הכל, זה לא יירשם לכם רק במנדטים, זה יירשם לכם, אתם יודעים, שם יש הרבה יותר מ-120, שם זה כל החיים למעלה. אז הרי קינג, אנחנו באמת את הנושא הזה, השימור, קודם כל תודה שהבאתם לנו את זה, גם ועדת השימור בעיריית ירושלים, זה משנה משחק, צריך לומר, זה משנה את כל הסיפור, אי אפשר לגעת במבנה הזה משפטית גם. אי אפשר לגוע, ומי שינסה, אני חושב שהוא הבין את המסר פה מהשידור, והוא יבין את המסר ברגע שהוא יפנה, אין מישהו אחד, אני מכיר את חברי ועדת השימור בעיריית ירושלים, כולל נציגי הציבור, שהם אינם נבחרי ציבור, וודאי נבחרי הציבור, חברי המועצה, אין סיכוי שהסטטוס, שהמבנה הזה שפה מאחורינו, הבית כנסת שהוא לשימור, ישתנה. הסטטוס הזה יישאר, ואנחנו מאחלים לו באמת הצלחה, שיבנה פה ויפתח פה, אבל בבית כנסת שלא ייגע. אריה פלחסי מתפלל כאן, אתה תתפלל כאן עוד הרבה שנים, ובשורות טובות עלינו. תודה. הקדוש ברוך הוא מסייע, אנחנו צריכים לעשות מהלך, מקבלים סיוע מלמעלה. אז תודה לך, תודה גם למתפללים. אנחנו אחרי הפסקה נהיה כאן עם עוד מתפלל מבית הכנסת, וגם עניינים נוספים ככל שיאפשר לנו הזמן הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן בית כנסת ארבלים, שכונת הבוחרים בירושלים. עכשיו, ממש עכשיו, נכנס לתוקף הצו הזה, צו הפינוי של בית המשפט בעקבות הדיונים, אבל מה שעוד נשאר בתוקף זה נושא השימור, השימור שארי קינג כאן סיפר לנו עליו, בית הכנסת בשימור. אי אפשר להרוס. יכול לבוא יזם להגיד למתפללים, תתפללו בתוכו, זה שלי. אבל זה כבר סיפור אחר, ברגע שהוא לא יכול לעשות כאן שום דבר, לחץ... גם חייבים להגיד, וברמת שימור יש, אני פשוט... כן, אחר כך אתה תוסיף לנו קצת, אתה מכיר את ה... כן, הוא יכול עדיין להשאיר בבית כנסת ולחזק אותו ולבנות עליו, הוא לא זה, הבית כנסת יכול להישאר... הוא יצטרך למצוא פתרונות, כי הבנו כאן מארי קינג, עיריית ירושלים לא תלך עם המהלך הזה ולא תאפשר. אמנון רותם, שהוא נכדו של חכם אברהם ברזני, רב בית הכנסת, ודודו של משה ברזני, אחיין של משה ברזני. קודם כל, תודה שאתה מצטרף אלינו. קצת על ההיסטוריה של בית הכנסת, על המשפחה, משפחת ברזני. אני אגיד לך ככה, סבי זיכרונו לברכה, בגיל 17 החליט שהוא עולה לארץ. הוא עבר דרך בגדד, התחתן, הקים משפחה, 5 ילדים, היה תלמידו המובהק של חכם יהודה פתיה. ובשלב מסוים הוא הבין שהוא מתעכב שם לחינם, הוא היה בדרך לארץ ישראל, תפרש צדי ד' 1934, תכף אחרי חג הפסח, לקח את המשפחה, ובמסע ארוך דרך דמשק, טבריה ולירושלים, עלה לארץ. המצב היה מאוד מאוד קשה, סבלו פה, 36-39 המרד הערבי הגדול, חיים טובים לא היו פה, אבל הם לא התלוננו על כלום, שום דבר. הילדים גדלו באווירה של, בוא נגיד, דתית, תורנית, ציונית, ארץ ישראל, למסור את הנפש, והילדים עם הזמן גדלו, וכל אחד הצטרף למחתרת הלכי, כל אחד בתפקיד כזה או אחר, כל אחד מצא את עצמו שם, ומשה, הדוד שלי, אחת הפעולות שהוא נשלח אליה זה להתנקש במפקד הדיוויזיה התשיעית הבריטית. הוא חיכה לו ליד מחנה שנלר עם רימון בכיס, ונתפס על ידי בלשים בריטים. החוק היה אז בזמנו שמי שנתפס עם נשק, דינו אחת למוות. במשפט שלו, תוך שעה וחצי, גזר דין מוות. הוא לא התייחס למה שאמרו השופטים, ישב עם ספר תנ"ך וקרא כל המשפט,
והוא הוחזר לכלא וחיכה למעשה לביצוע גזר הדין. יחד איתו ישב מאיר פיינשטיין מהאצ"ל, שנתפס בפעולה על תחנת הרכבת פה בירושלים, ועבר ניתוח של קטיעת יד בעקבות פציעה שלו בפעולה. וכדי ששניהם יגיעו לאותו תא, הם ביקשו מנהלת הכלא להכניס אותו כדי שיעזור לו בהתנהלות היומיומית, וזה מה שאכן קרה. הם ביקשו להעביר להם חומר נפץ כדי להגיע למצב של למות בפעולה מלחמתית, לא לתת לבריטים לתלות אותם. הבריטים תלו ערבים עד אותה תקופה, ולהוציא להורג יהודים זה לא בא בחשבון. ואכן זה מה שקרה. אליעזר בן עמי, חבר לחי, הכין שני מטענים מאולתרים בתוך קליפות של תפוזים, אחרי שהוא רוקן את התוכן שלהם, והרעיון היה שזה תמות נפשי עם פלישתים. זאת אומרת, ברגע שתבוא הפמליה, מנהל הכלא והקצינים, לזרוק עליהם רימון אחד, בשני להתאבד, או להיירות על ידי חיילים שיהיו במקום. מי שהגיע אליהם זה הרב יעקב גולדמן זצ"ל, רב בתי הכלא, ישב איתם עד חצות, פחות או יותר. הם דיברו איתו על ברירת שמשון, הוא לא הבין למה. על מעשהו של שאול שנפל על חרבו, הוא לא הבין למה. אבל הוא אמר להם שהמעשה הזה זה מעשה קדוש וטהור. והוא הבטיח להם להיות איתם בשעת ההוצאה להורג, כדי שהם יראו פני ידיד אוהב ולא פני אויב. הם ביקשו ממנו לא לעשות את זה. אנחנו לא רוצים שתבוא. הוא לא הבין גם כן למה. והוא התעקש, הוא אמר להם שהוא יהיה פה, יחכה במשרדו של מנהל הכלא, עד לשעת הוצאה להורג. כן. וזה אכן מה שקרה. עכשיו הוא שיבש להם את התוכנית למעשה, בלי שהוא ידע. ואז הם החליטו להקדים את הביצוע של הפעולה שלהם. לפני שהם עשו את זה, מאיר פיינשטיין החזיק בספר תנ"ך מאויר, הוא כתב הקדשה לאותו שוטר בריטי שהיה טוב אליהם כל הזמן, ונתן לו את זה מתנה. וביקשו ממנו לצאת למסדרון, כי הם רוצים להתייחד, להתפלל. הוא יצא למסדרון, הם הפעילו את התפוז שהיה ביניהם, עמדו בפינה, ופיצוץ גדול והם נהרגו. בושה גדולה לצבא הבריטי, לשלטון הבריטי, ברח להם הטרף מהשיניים. ובוא נגיד, כל אותו זמן הוא נעצר ב-9 למרץ, עד ההוצאה להורג בבית באייר. חג פסח, המשפחה יושבת, הבן יושב בכלא עם גזר דין מוות, מאוד מאוד קשה. המשפחה הייתה מאוד מאוד לחוצה, ובזה זה נגמר. ב-56 נהרג אחיו הצעיר של משה במה שקוראים היום תאונה מבצעית בצבא. הוא התגייס למילואים, מה שנקרא היום מסתערבים כנראה. הם היו לבושים כערבים, היו אמורים להתקין מתקני ציטוט על קווי טלפון, והם עברו בשטח אש באזור של בית שמש שם או משהו, והייתה שם יחידה צהלית שהתאמנה, זיהו אותם כערבים. את הבן זוג שלו הם תפסו ועיקו אותו, הוא הרים את הראש אחרי איזשהו סלע שהוא היה אחריו כדי לראות מה קורה, ואחד הקצינים ירה בו והרג אותו. מסיפורים שאני שמעתי, גם מאנשים שחיו פה בשכונה, הצוות של הקצינים שהגיעו לבשר למשפחה הסתובבו פה כמעט חצי יום בלי לקבל החלטה אם להיכנס, איך להיכנס, פשוט הם ידעו מי המשפחה וכבר בן אחד שנהרג. והמקרה הזה פשוט שבר את המשפחה, זה הבן השני שנהרג. תקופה לא קלה. אז זה מכנס אותנו כל ההיסטוריה הזאת. לפה. עכשיו, הסבא היה פה רב בית הכנסת. מי שהחזיק למעשה את בית הכנסת זה המתפללים עצמם, ולא תמיד עם מה שהיה להם. הם בנו אותו בידיים שלהם, החזיקו אותו בידיים שלהם, תרמו את הכספים אפילו ממה שלא היה להם. ולמעשה אפשר לראות את זה עד היום. בית הכנסת הזה יש בו נשמה. זה לא איזשהו מבנה מפואר שבנו אותו מתרומות ועשו אותו יפה. ומי שהתפלל פה וחי פה, הוא קשור נפשית למקום הזה. ויכולים לשמוע פה מתפללים שההורים שלהם נימולו פה, הם נימולו פה, הם עשו ברית לילדים שלהם ולנכדים שלהם. והקשר המשפחתי למקום הזה הוא קשר שהוא פשוט קשר נפשי. ולצערי, הדברים האלה הגיעו למצב שהיום נמדד הכל בכסף. אין למקום הזה ערך לאנשים,
ותמורת כסף הם מוכנים להחריב אבן שהיא אחת מאבני ירושלים עצמה. ולבית כנסת הזה יש ערך שהוא גדול מאוד מנושא כסף. אנחנו נקווה בעזרת השם שהנושא הזה יתבטל. אנחנו עושים את הכל כדי שזה יתבטל. המון רותם, אני מאוד רוצה להודות לך. תודה רבה על הדברים. נועם, שנייה לפני הפסקה, בקצרה, ממש בקצרה. נושא של שימור אתה מכיר איתו. כן. מכיר, תראה, אי אפשר, כל השיח הזה הוא מאוד מרגש. צריך להבין שהמקום הזה, כל הזיכרונות, כל ההיסטוריה ספוגה בו. כשיש מקום לשימור, רק יושב ראש ועדת שימור, עם אריה קינג עוד פה, רק יושב ראש ועדת שימור של המחוז, הוא זה שיכול להתיר, להרוס דבר כזה. זאת אומרת, להוציא אותו ברשמת השימור, וזה במקרים מאוד מאוד קיצוני. במקרה שיש גם בקשה כזאת, מטעם ועדת השימור. כן, והיזם צריך כמובן לבקש, ויש פה תהליך מאוד ארוך. מה שאני אומר, יש פה פתרונות, אבל את הדבר הזה, את פיסת ההיסטוריה הזאת, את המקום הקדוש הזה, שכמו שאמרת, יכול להיות מקום היסטורי, יכול להיות מקום לביקור, צריך להשאיר. צריך להשאיר, אנחנו הפסקה קצרצרה ומיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, בית כנסת ארבלים כאן בשכונת הבוחרים בירושלים. יחד איתכם הצופים הנפלאים שלנו, כי רואים גם את התגובות שלכם, רואים אותם בממשלת ישראל, בעיריית ירושלים, נכון, לא הכל קשור, זה, אבל רואים את התגובות, רואים שעם ישראל לא מוכן לוותר על דברים כאלה. אופרה מויאל כותבת בועז, כך היא כותבת, פר, הרבה פעמים אני לא מסכימה איתך, אבל עכשיו שפו, כל הכבוד, כרטיס לעולם הבא. אופרה, אני מבסוט שאת לא מסכימה איתי ואת ממשיכה לצפות בנו, זה בדיוק העניין, כדי שתסכימי איתנו. בסופו של דבר, כמו רבים אחרים, אילנה ואילעזר כותבים, אין לכם ערוץ 20, תודה לבורא עולם, שעשה עמנו חסד, נתן לנו ערוץ יהודי טהור, ויש עוד המון, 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 המון תגובות כאלה. אופרה בן שטרית כותבת, ימים חשובים, יהודים מדינת ישראל מתחננים שלא ירסו להם בית כנסת, ועוד על משפחת ברזני כאן, אנחנו רואים לא מעט דברים. הרב דרור, הנושא הזה של, יש פה איזה מין תרבות כזאת של כל הזמן, פירוקים, פירוקים, נפרק, בוא נפרק, בוא נהרוס, נהרוס משפחה, נהרוס מוסדות, נהרוס מסורת ותרבות, נהרוס הכל, כל מה שקשור למה ש, לעמוד השדרה של עם ישראל. זה נכון, והתקווה שלנו זה שיש לנו עם בריא, שיש לנו עם חזק, התגובות האלה שמקבלים ברשת, אתה לפעמים אומר, נבחרי הציבור הם קטנים על העם הזה, יש לנו עם ענק, וצריך להקשיב לכל המאוד מאוד צלול של עם ישראל שאומר, אני רוצה משפחה, אני רוצה יהדות, אני רוצה מסורת, אני רוצה לבנות, אני רוצה לחיות פה את הציונות. באנו פה לבנות מדינה שהיא יהודית ודמוקרטית. והמחלה של הפוסט-מודרנה, התרבות שהיא תרבות הפירוק שמגיעה מאירופה, זה ככה הולך, דיברנו על זה בתוכנית הקודמת, זה מגיע מאירופה, עובר לארצות הברית, נוחת בתל אביב, ואז מתחיל פה לשבש פה את כולם. לפני שבאתי לכאן, שמעתי יהודים שירדו מאחד מאותה הכנסת המיוחדים פה, שושנים לדוד, אומר היהודי, פעם היה, הניפו דגל נגד מדינת ישראל, דגל שרצו להחריב אותנו פיזית. היום מניפים דגלים שמנסים לעקור את הזהות, מנסים לעשות טיפולי המרה למדינה שלמה, להפוך אותה ממדינה יהודית ודמוקרטית למדינת כל אזרחיה, למדינה שבעצם הזהות שהיא זו שהביאה אותה, היא זו שמחזיקה אותה, לפרק אותה ולפרור אותה מבפנים. ואני אומר, אנחנו דווקא בימים האלה של החורבן צריכים להחזיק חזק את העמדה הזאת, כאן בונים. זה סכנה, אבל כאן בונים. אני עוד נרגש מהסיפור של אמנון רותם, על ברזני ופיינשטיין, יש הצגה שעלתה רימון בין לבבות, הסיפור שלהם שהוא סיפור מצמרר ומאוד חריג בנוף, ואומרים, אדם הוא תבנית נוף מולדתו, אז כנראה ברזני ישב פה בכיסאות בית הכנסת, בית החביב ישב, וינק ציונות, יהדות, עד כדי כך שמה הוא אומר לרב, בדקות לפני שמוציאים אותו להורג, תחשבו על הסיטואציה, אנחנו בכלל לא מכירים סיטואציה של הוצאה להורג של יהודים, זה משהו שנראה לנו זר ממאה השואה. אין דברים כאלה, מה הוא אומר לרב, האם שמשון נהג כדין, האם שאול של... זה באמת עולה הגרדום, הרוגי מלכות, אנשים שמסרו את נפשם על ארץ ישראל, זה מרגש לחשוב שהם האנשים האלה, וזה מעורר כבוד בשבילי בכלל להיות פה,
להיות באותו מקום במחיצתם של אותם קדושים שישבו ובאו בבית כנסת. אז לחשוב, לבוא ולהרוס בית כנסת כזה עם היסטוריה כזאת, זה באמת דבר שהוא, שעירייה, שרשות, שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה. אנחנו גם נגיד פה איזה פרק תהילים אחר. נכון, וזה חד משמעית, אפילו תפילת ערבית, אם אפשר. אני אומר, בשורה התחתונה, הבית כנסת והסיפור שמאחוריו, אתה יודע, אנחנו היום רבים על דברים כל כך זה, אנחנו רואים ביזוי של סמלי מדינה במקומות אחרים, שוב פעם, אני לא רוצה להיכנס לזה. האנשים האלה הם לא ביזו, הם הללו את המדינה והללו את, את, את שם שמיים, זה כן. מה שהם עשו. רות כביר כותבת ממש מרתק וחשוב מאוד, חייבים לספר את כל קורות משפחת ברזני ובית הכנסת, חייבים לשמר את המקום, המקום בשימור, פשוט כן. צריך לשמור כן. על החוק. מה שהרב אמר קודם, כל הדברים יחד, אני קורא לזה בהגדרה אחת, אנחנו רוצים ישראל. ישראל. בישראל הכל כולל, הכל כולל. נכון, נכון, והמדינה הזאת שלנו היא כל כך יקרה, לפעמים אנשים שוכחים, זה עוד אחת מהתסמונות שמתקיפות אותנו, אני קורא לזה תרבות המתעוננים, מה שקרה לזה ראש הממשלה החמוצים. היום הדברים באים לנו בקלות, ברוך השם יש לנו מדינה עם שפע, ולפעמים כשהשפע עולה לך לראש, כן. אתה מתבלבל ואתה תמורת כסף קטן, זה באמת כסף קטן, אתה מוכן להחריב מסורת שלמה. אבל בסופו של דבר, המסורת היא הרבה יותר חזקה, היא הלב, היא מה שמחזיק אותנו, המשפחה, הבית, היהדות, ועל זה אנחנו חייבים לשמור. כן, טוב, תודה רבה, הרב דרור אריה, תודה רבה נועם סלע, תודה רבה למתפללים כאן ששומרים על בית הכנסת, תודה רבה לכם, יקירנו, אנחנו כאן יחד עם עם ישראל כולו נשמור על המקום הזה ועל כל בתי הכנסת בישראל. מזכיר לכם חברי הכנסת, לא לשכוח, אנחנו צריכים לטפל גם בנושא הזה. מכאן, משכונת הבוחרים, בית כנסת ארבלים בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, אני רוצה לעבור לאולפן החדשות שלנו, מבזק חדשות עם יונתן אוחיון. ויונתן, אתה פשוט מפסיד שאתה לא כאן איתנו, אתה לא מבין איזו אווירה יש כאן. כן, כן, אתה צודק, ממש נראה ככה. בועז, שיהיה לכם ערב טוב. תודה, תודה.